יש טרנד אחרון בארץ, אמבטיות קרח. אמבטיות קרח הוכחו כיעילים על ידי ווים הוף, שנחשב לאיש הקרח. ווים הוף דוגל באמבטיות קרח, ובכלל לעשות מקלחות קרות, זה דבר שאני כבר עושה כבר כמה חודשים. דבר אחר אבל שהוא עושה זה נשימות. נשימות עמוקות, מיוחדות. יש כאן סרטון הדרכה שאני אצרף כאן, ואת הנשימות האלה אפשר לעשות כדי גם להחדיר יותר חמצן לגוף, אבל דבר אחר שזה עושה, זה גורם לגדם שלנו, למערכת שלנו, להיות יותר בסיסית, כי מסתבר שתאי סרטן חיים בסביבה חומצית מאוד טוב, אז אם אנחנו רוצים להימנע מסרטן או להתפטר ממנו, אנחנו צריכים שהגוף שלנו יהיה פחות חומצי, והנשימות האלה עושות את זה, ואני יודע את זה כי התחלתי לחקור קצת על סרטן בעקבות הפודקאסט של טופ הילרס, שבו אני הולך לארח את דוקטור ליאת אדרי. הפודקאסט קצת נדחה כי היא נפצעה השבוע, אז היא כרגע מחלימה, אז דחינו, אבל חקרתי את זה קצת לפני, וזה מה שגיליתי. את הנשימות האלה אני עושה כבר כמה זמן, אני גם עושה מקלחות קרות, ונעשה אמבטיות קרח בקרוב. את הנשימות האלה אנחנו גם נעשה במועדון צ'יגונג עם ירון, הערב, כשאנחנו מתרגלים. במועדון אנחנו מתרגלים כל יום משהו קצת אחר, כדי שהגוף שלנו יהיה בריא, כדי שניפטר מכאבי גב, ונוכל לחיות בעולם המסוכן הזה, עם כל הסכנות הסביבתיות שיש לנו גם בתוך האוכל, כל הכימיקלים, כל הדברים המסרטנים המקרינים, כדי שנוכל להזרים את האנרגיה בגוף ולהיות יותר בריאים. אז אני מזמין אתכם להצטרף למועדון, תנסו 5 ימים, אם זה לא מתאים לכם תצאו, זה בסדר. המטרה שלי זה בתור מאמן וולנס ובתור מדריך של טאי צ'י וצ'יגונג, זה להכניס ולהחדיר את הרפואה הסינית העתיקה הזאת שהיא הכי בריאה שקיימת, לעומת הרפואה המערבית שבעצם מנסה להרוג אותנו את האמת, לעולם. אז תצטרפו, אם התחברתם, מעולה, תישארו, אם לא, אהלן וסהלן, היה נחמד להכיר.